תביא לי את הספר. היי, תום טרגר כאן. כמו שאתם יודעים, אור ואני אוהבים למצוא ספרים מוזרים, להקריא אותם לכם ולצחוק עליהם. הפעם הגיע לנו ספר ממישהו בשם אריאל ססון, בשם רפואת הקבלה. בהתחלה הייתי סקפטי. אמרתי, מה רע רפואה? יש פה יונה על הכריכה, נראה בסדר. ואז קראתי עמוד, ומיד אמרנו, אנחנו חייבים לתעד את זה, זה לא יאמן. אנחנו בדיוק היינו בדרך כלל לצלם משהו אחר, אבל פשוט התחלנו לקרוא את זה וזה... זה יותר מדי טוב. אז ככה, זה מתחיל נורא רפואי. זה אומר לך איך אתה יכול לדעת אם יש לך אבנים במראה או בכליות. כשהאדם מתאבק כל הזמן לגרד ולשפשף בכיס, יש לו צורך להשתין, הוא חש בכובד בתוך כיסו וסביבו, יש לו קשיי תנועה מאוד לג'יט רפואי, ואז הנה התרופות שלהם. יש להביא יונה מבבל, לא להאכילה במשך 3 ימים רצופים, לאחר מכן יש לתת לה לאכול זרע של פשטן, לקחת את צואתה של היונה ולאכול אותה טבולה בדבש. זוהי תרופה בדוקה ומנוסה. מי בדק ומי ניסה דבר שכזה? לאבנים בכליות ובדרכי השתן. לקחת ארנבת, להרוג אותה, לשרוף גופתה לאפר על מחבת מלובן, חשוב המחבת, בתוך הטקס הפגני הזה בו אתה רוצח ארנבת וצריך לשרוף אותה לאפר. אחרת זה לא יעבוד. לא יעבוד, אחרת זה נונסנס. לקטוש את האפר לאבקה דקה מאוד, לערבב במים ולשתות יום אחר יום, וגם לקחת קליפות ביצים שיצאו מהם אפרוחים, לקטוש אותם לאבקה דקה מאוד ולתת לחולה לשתות כשהאבקה מעורבת במשקה. האבנים יישברו ויצאו מהגוף על ידי השתן. אני מעדיף את האבן בכליה מאשר לעשות את הדברים האלה, מה דעתכם על זה? אבעבועות. יש מספר תרופות שבעזרתן ניתן לפתוח כל מיני אבעבועות. א', יש לקחת מוח וחוט שדרה של כבש ביחד עם צימוקים, לקטוש אותם יחד, לערבב אותם עם חלמון של ביצה או למרוח את התערובת על הבעבועות ויפתחו. כאילו הוא הלך לסופר, אמר תביא 100 גרם צימוקים, תביא חוט שדרה של כבש. יש להפות עוגיה ולאחר האפייה בעודה חמה לשים עליה מעט דבש נקי וזעפן קטוש, לאחר מכן חורטים על העוגיה את המילה ריטה, שמים אותה על הבעבועות. מה אכפת לבעבועות? איזה מילה שרירותית בעברית נחרטה על עוגיה? אוקיי. חנק. אם יצא הילד מרחם אמו, כשחבל הטבור חונק את צווארו או את ראשו, אתה יודע, זו תופעה מוכרת, יש לבשל צמר גפן בשמן זית. איזה לא הדבר הנכון לעשות בזמן הזה. יש דבר מאוד ספציפי שאתה צריך לעשות. רגע! עכשיו, זה בהמשך של אותה פסקה, אני לא יודע למה. מי שנחנק ממאכל של פטריות, ייקח זבל של תרנגול. הם לא עושים לקשט את המילה אפילו. זבל של תרנגול. יקטוש אותו, יערבב בחומץ חזק, ואז יקיא לחות אבות ודביקות, ויבריא. על מנת להירפא משפעת מצויה, עליך לקחת סכין בעובי 3 מטר, לדקור את עצמך בעיניים ויבריא. אוקיי, מוכן לזה? כן. חרשות, נגיד ואתה חרש, אוקיי? אפשר לרפא חרשות, לא ידעתי. כדי לרפא אדם חרש, יש לקחת חלב של כלב. לא, באמת, חלב של... זה מה שכתוב כאן, חלב של כלב. חלב של כלב, להרתיח אותו על האש, ולאחר מכן לטפטף לאוזן החרש. או, אני רוצה את האו, לא אכפת לי מה בא אחרי האו, אני לוקח את האו. גם דם הזאב עם שמן אגוזים יועיל לחרשים אם יטפטפו מזה לתוך האוזניים, וכך גם ביצי נמלים. דם של זאב. שמים אותן. מה מכשפות? תשיג לי עין של ניוט. מעניין מי יכעס עלינו על הסרטון הזה. כאילו, אני מבין, ברצינות עכשיו, אני מבין שאנחנו מגיעים מתוך נקודת מבט חילונית ושלא נחשפנו לזה, ולכן זה תרבות ששונה משלנו, ולכן זה מצחיק, אני מבין. אבל אתם לא יכולים להגיד, ברצינות, אתם לא יכולים להגיד לי שזה לא אובייקטיבית מצחיק מה שכתוב פה. אוקיי. סימן טוב, אוקיי? סגולה לאנשים המכורים ליין. זה נגיד אתה מכור ליין. אני מכור ליין, זה ידוע. אתה אוהב יין. מה שאני צריך לעשות, אם אתה מכור ליין, ואני רוצה לעזור לך, לכתוב בקערה את השמות עמיון, עמיון, תמיון, תמיון. רגע. אכפת להם איזה שמות. רק התחלנו. אוקיי. לכתוב גם את שם האדם שאותו רוצים לגמול, ואת שם אמו. אני אכתוב את השם שלך ושל אמא שלך. כן. לאחר מכן, יש לקחת דריר מפי השור.
קל. אוקיי, השם שלי, מה שלך, השם שלך? תקשיב, איפה אני מישור? אני אגיד לך מה, זה עבד. כי לא רק שאני לא רוצה לשתות יין יותר, אני לא רוצה לשתות כלום יותר. כל נוזל מגעיל אותי עכשיו, כולל מים, אני חושב ששמעתי את הדבר הזה. אפשר גם, אתה רוצה אלטרנטיבה. אני רוצה אלטרנטיבה. אני רוצה אלטרנטיבה. אם זה היה קשה בשבילי, אתה יודע, להשיג את זה. עוד אופציה, אפשר גם לקחת כבד של עורב שחור. לייבשו, לפורר אותו היטב ולתת לאדם לשתות זאת עם יין ללא ידיעתו. פה כתוב ללא ידיעתו. קודם כל, יום מאוד מוזר במכולת בשביל הבן אדם הזה. יש לכם עורב שחור? בסוגריים, במקום כבד של עורב, ניתן לקחת זבל של ציפור דרור. מה אכפת להם איזה ציפור? מה זה משנה איזה ציפור זו? אכפת להם איזה דרור? איזה חשוב שזה ציפור חופשייה, אתה יודע? זה לא נגמר. כדי למנוע מלהשתכר לאחר שתיית היין, אתה יודע, אתה תשתה כל כך הרבה מהדבר הזה, יש לאכול לפני שתיית היין ריאה של עז צלויה. אתה מבין את הסיטואציה? אתה לא יודע הרי מה יש ביין. זה אני בא אליך ואומר לך, בוא נאכל ריאה של עז צלויה משום מקום. ואתה אומר, מה, למה? בסוף. אם רוצים להפיג מצב של שכרות, יש לתת לאדם לשתות חומץ שמפיג מיד את השפעת היין. אוקיי. למה הכל לא יכול להיות ככה? למה אני צריך להשיג? למה פה לא היה לי עיניים של לטעה וכדומה? בוא אני אקריא לך. אוקיי, לריפוי פחדים אצל ילדים. אז מה שאתה צריך לעשות, נגיד ויהיה לך ילד בעתיד, והוא יפחד הרבה, ואתה לא רוצה שהוא יפחד כמו שאתה פחדת בילדות. עליך לקחת אור של חמור ולתלות על הילד. אני לא מבין שזה הודפס. אני לא מבין שהרצף מילים הזה הודפס. זה כדי שהוא לא יפחד. זה כבר הרבה יותר טראומות. כל דבר אחר. ילד שמן, שרוצים לגרום לו להרזות. רגע, סיימנו עם הפחדים? כן, זה כל מה שאתה צריך. זה כל מה שאתה צריך. רגע, אני חלקי. שנייה. ילד שמן, שרוצים לגרום לו להרזות. יש לבשל לו. אוקיי, תן לי. אז יש לך ככה. אתה יודע, אתה יכול לטפל בקביעה, אתה יכול לטפל בקינים, ואז אתה יכול לטפל בכישוף. אם מישהו כישף אותך. כי תמיד יש את אחד מאלה. אתה בעבודה, אתה כזה, אוח יו, הטילו עליי כישוף היום, זה מה זה, כל כך לא נוח לי. הוא לא חי בהארי פוטר. לא, אני לא יודע באיזה עולם הוא חי. זה כאילו אמור לעזור באמת לאנשים, איזה כישוף. אם נושא אדם על גופו שן של כלב שחור, לא ינבח עליו שום כלב לעולם. על אחת כמה וכמה יכול הדבר להועיל לאדם שננשך על ידי כלב הפוחד מכלבים. אני חייב להגיד, הרף שלי, אם הייתי מתחיל מזה, הייתי צורח ומצחוק, אבל הרף שלי למה אידיוטי ומה לא, כל כך גבוה כבר, שמבחינתי זה לג'יט. מי זה בן אדם הזה? מי זה רפאל הזה שיש לו כל כך הרבה חיות? בן ידידיה שבטח נקבל ממנו מכתב תביעה בקרוב, אני בטוח. יש לו כל כך חיות מתות סביבו. עכשיו, למען הסר ספק, זו המלצה וביקורת. המלצה וביקורת על הספר הזה. וזו ביקורת, אז אין עילה לתבוע אותנו. נכון, זו ביקורת, זה משמע תחת חופש הביטוי. רק רוצה חופש הביטוי, ביקורת. הופה, זה טוב. אז אם יש לך אפילפסיה? כן. כדי שחולה במחלת הנפילה יתרפא לתמיד, רופאים לא אומרים את זה, אבל יש דרכים לפתור את זה. וגם כל הקודמים שאתה צריך לאכול לב של אריה או משהו, זה קצת, זה לרגע. צריכה אישה להכניס את האצבע שלה לעבר המין שלה, ומיד אחר כך להכניס את האצבע הזאת לפה של החולה. בזמן התקף. רצוי שתעשה זאת כמה שיותר מהר. תדמיין את זה שנייה. כבר בתחילת ההתקף, ככה חולה יתרפא לתמיד. האישה יכולה להיות אמו או אחותו או ביתו של החולה. הקטע
הקטע הכי דפוק פה, שזה חייב להיות רק אמא, אחותך או הבת שלך. אתה יודע, או זה, או לקחת מיץ מכיס המרה של דוב. להשרות במים חמימים ולתת לחולה הנפילה לשתות. שיהיה חמים, שלא יהיה חם מדי. לא, חם מדי. אוקיי, עוד אחד, אם אתה רוצה להחלים לגמרי מאפילפסיה. מה, יש הרבה דרכים. מי היה מאמין? זה כמו שפעת, ככה אתה יכול. זה אחד פשוט. להקיס דם של עורב. די, לא יכול יותר. או זה, או לקחת לב של חסידה. לקחת גוזלי עורבים מעט בוגרים, אך שאינם יכולים עדיין לעוף, ולשרוף אותם שלמים עם הנוצות לעפר. בסוגריים, רצוי להרוג אותם לפני ששורפים אותם, כדי שלא יסבלו. אוקיי, תודה. זה ויגן, זה בעד חיות. לקטוש אותם לאבקת דקה. לא צריך לקטוש הכל לאבקת דקה. הכל פה כל כך נונסנס, אני לא יודע מה לעשות כבר. סגולה למחלת הנפילה אצל תינוקות. יש לאכול כיסא. אוקיי, זה לא כתוב פה, אבל נכון שבאותה מידה זה יכול להיות? כאילו לא לשנייה לא אמרת לא הגיוני. לשנייה אמרת כן, נכון. רציתי לראות, יואו, דפוק, כל חיה שהוא... כל חיה שהוא רואה? שורף לאפר. שורף, קוטש. הכל, תראה, לקחת 2 או 3 צפרדעים קטנות, לשרוף אותן לאפר. לשרוף אותן באכזריות. כל אחת לחוד. אחר כך לקטוש את כל האפר לאבקה דקה מאוד. הוא פשוט רצה לרצוח מלא חיות. איך אני אמצא תירוץ? לא, זה רפואי, זה רפואי. הוא קוטש. אני חייב להגיד לך, בתוך הקהילה הזו, אני לא הייתי שותה שום דבר שאף אחד מביא לי. הייתי בודק קודם טוב. הייתי מערך אתה, רגע, איזה מוח של תרנגולת. אדם אשר לקראת קיום יחסי המין קשור, מחושב עברו ואינו מסוגל לתשמיש, בונר, צריך לקחת שריגי עץ צפצפה, להשתין עליהם, או, כן, תומש באחרי האו, אני רוצה. אז אני צריך לקחת שריגי... אז אני עם מישהי. אני מישהי. וזה לא מסתדר. זה לא עובד. חכי שנייה, אני קופץ לקנות עץ צפצפה. ואז ישתין עליו. ואז בום! אני פה עוד דקה. למרוח על עבר המין... רגע, למה זה מרפא? זה קשור, זה אם אתה, יש לך, נראה לי אימפוטנציה, אוקיי? קשור אימפוטנציה. חשוב לי שתראה את זה על המסך, כי אף אחד לא יאמין. למה שאני אומר, כן. עליך למרוח על עבר המין מוח של עורב. מעורב במעט זרפן. תוכנית בישול. קורטוב זרפן. לקחת גרזן חדש, לכתוב עליו את השמות מ4 רוחות, לחמם את הגרזן עד שיהיה חם כמו גחלת, על הנקשר להשתין עליו ולהתרפא. הוא פשוט פסיכופת. הוא פסיכופת. אתה הולך שורף דברים, משתין על הכל. אז שוב, אני עם מישהי, דברים לא קורים. אבל חכי שנייה, אני קופץ לקנות מוח של עורב ולהשתין עליו. לא, מגוחך מה שאמרת. שטויות, זה לקחת מוח של עורב ולמרוח אותו על איבר המין. אני מורח אותו, כן. לפזר לו קצת ככה, אתה יודע, יפה כזה. כמו גורדון רמזי. ואז אתה מבין שאחרי זה אתה צריך לקיים יחסי מין עם האישה המסכנה הזו, שלא יודעת שעכשיו מוח של עורב הולך להיכנס. turn on גדול מאוד. תרופה לנער שאינו חדל להקיא. אני מקיא עם הלב, אני רוצה להפסיק. לקחת שעור ומיץ נענה, לערבב אותו ולשים על הראש. זה אפילו לא לשתות. אתה צריך להניח את זה על הראש שלך. טוב חברים, אני רוצה מאוד להמליץ על הספר הזה של רפאל בן ידיד, רפואת הקבלה או הקבלה, אני לא יודע. מדריך מעשי, מעשי מאוד. מאוד מעשי, פרקטי מאוד. אז לא, אתה צריך לעשות הרבה, אתה צריך לרצוח הרבה חיות, לקטוש הרבה דברים. בקיצור, מחיר מומלץ לצרכן, 58 שקלים. אני חושב שהספר הזה שווה מיליון שקל. אם תשאלו אותי, הוא שווה מיליון. ושוב מזכיר, ביקורת חופש הביטוי. אל תתבע אותנו, אנחנו 2 ילדים. כפי שאתה רואה, 2 ילדים בדירה סחורה. לא תקבל הרבה, לא מייקרוסופט, בוא נגיד ככה. קיצור, תודה רבה, ביי ביי. תודה רבה, היה נפלא. סיימנו לצלם ופתאום מצאת בזווית העין משהו מצחיק. בונוס, ראיתי משהו, ואני לא יודע אם זה מצחיק או לא, כי רק ראיתי בערך. אוקיי, זה סגולה להיריון. שזה מה, זה כאילו אם מישהי רוצה להיות בהיריון? כן, אם הקשור... קשור זה כאילו אימפוטנט. אוקיי. אם הקשור איש זקן ותש כוחו, ישתין בפי צפרדע. אם לא ימצא צפרדע, פה פתאום
אתה יודע, עורבים ונשרים ושורים. כן, זה אין לך בעיה לזה, אבל אם אתה לא מוצא צפרדע, זה היה קשה למצוא. ישתין בפה של דג חי, ויחסירנו למים. כי זה מספיק קשה. לקחת גרזן, לכתוב עליו 3 פעמים מכשפה לא תחיה, ועוד 5 פעמים את המשפט תחיה לא מכשפה. לאחר מכן יש להשליך את הגרזן לאש עד שיתלבן ויהיה כאש, אחר כך להשתין עליו עד שיעלה העשן לערוותו, ואז ילך לקיים יחסי מין. או מותק! לא יודע מה איתך, אבל אני מוכן! אור לא מסוגל להחזיק את המצלמה מרוב צחוק, אז מדי פעם אתם תראו אותה נופלת, כי זה אור נופל על הרצפה מרוב צחוק. זה למי שיש כאבים ברגליים, אוקיי? כשיש כאבים חזקים ברגליים או בשוקיים, עד כי קשה ללכת, יש לערבב צואת כלבים ביוגורט, ולשים בה מעט סוכר. תודה, זה מה שמשפר את זה. יש לתת זאת לאדם החולה, כוס אחת ליום במשך 8 ימים. חשוב שלא ידע השוטה שיש בכוס צואת כלבים, שכן אחרת לא ישתה. ברור! ברור שהוא לא ישתה, לא אתה צריך לרמות אותו. אני אגיד לכם מה, אם הוא היה פותח את הספר הזה בלהגיד שמעו חבר'ה, אני יודע שמה שאני כותב כאן, אני יודע שזה פסיכי. אם הוא היה פותח את זה בזה הייתי אומר טוב בסדר, אני אשמור על ראש פתוח. אבל זו באמת פעם ראשונה שהוא מבהיר לי שהוא עצמו, יש לו טיפת מודעות להבין שזה מטורף להאכיל מישהו בצואת כלבים עם יוגורט. זה לריפוי אדם החולה בקדחת. לגזור ציפורני ידיים ורגליים, לעשות עוגה ולשים אותם בתוכה. לאחר האפייה יש לקחת את העוגה וללכת איתה לשוק מבלי לומר מילה לאיש. הכלב הראשון הנקרא על הדרך, יש לו תתו לאכול בעוגה, כך יתרפא בעל הקדחת. אני רוצה לעבור על זה one by one. אתה צריך לגזור את הציפורני הידיים והרגליים שלך, לעשות עוגה, לשים אותם בתוכה, ולאחר האפייה יש לקחת את העוגה וללכת איתה לשוק בלי לומר מילה לאיש. שאף אחד לא ידע שיש לך עוגה עם ציפורניים, אתה מטורף. זה מעשה קרימינלי ומטורף. הכלב הראשון הנקרא, יש לתת לו לאכול מהעוגה, כך יתרפא בעל הקדחת. יש פה אחד ממש מתחת לזה שהוא מטורף אבל הוא כלום לעומת מה שהיה למעלה. אם ילבש חולה הקדחת בגדיה של אישה שילדה בן זכר מבלי שהבגדים עברו כביסה, יתרפא. אז יש לך את האופציה או לתת לכלב לאכול את הציפורניים שלך בשוק, או לאכול בגד של אישה שרגע ילדה בן כדי לקבל קדחת. אם ניתן למצוא כלב שבפיו יש פרוסת לחם, יש לרדוף אחריו, לקחת את הפת מפיו ולתיתה לחולה לאכול ויתרפא. אתה צריך, אם ניתן למצוא כלב שבפיו יש פרוסת לחם, יש לרדוף אחריו אחרי כלב המסכן ולקחת את הלחם מהפה שלו ולתת לחולה לאכול. אתה פשוט לונטיק. אתה מתרוצץ בשוק עם עוגת ציפורניים, גונב לחמים מכלבים.